איך עובד התשלום על חופשת הסקי שלי? כ-24 שעות אחרי שסגרתם חופשה עם מומחי הסקי, ינחת בתיבת המייל שלכם לינק לצפייה בכל פרטי ההזמנה. בלינק הזה אתם תוכלו לבחור עבור מי מהנושאים מה תרצו לשלם ולבצע את התשלום באחת מהדרכים הבאות. בכרטיס אשראי בתשלומים שווים ללא ריבית, שימו לב שככל שתזמינו מוקדם יותר, תהנו מאפשרות לפריסה ליותר תשלומים. שווה. בקרדיט של עד 18 תשלומים בהתאם לתנאי חברת האשראי או בהעברה בנקאית בשקלים אירו או דולרים. כדי לקבל את פרטי החשבון להעברה, השיבו למייל בו קיבלתם את הלינק לתשלום ונציג יחזור אליכם עם כל הפרטים. לאחר ביצוע העברה, שילחו לנו את האישור מהבנק ותקבלו קבלה ואישור שהחופשה שלכם שולמה. תמחור החבילות מתבצע באירו, ההמרה לשקלים נקבעת על פי שער ההעברות והמחאות הנהוג בענף התיירות ותקף ליום העסקים הקודם. ביחו את הדרך הנוחה לכם, השלימו את התשלום והתחילו לחלום בלבן.